I'm wishing for you. בבא, הוא צוחק, הוא צוחק. כן. תשאיר לו את השיר הראשון. בבא, תשאיר לו את השיר הראשון, תשאיר הראשון. את השיר הראשון תשאיר לו. פירבלי שמחה אלוהים חרה. פירבלי שמחה אלוהים חרה, פירבלי. פירבלי אלוהים חרה, אחלה. פירבלי אלוהים חרה, ים סך עמוס. כן, אומרה לספרה מאומרה. דרי דורי, דרי דורי. דרי דורי, דרי דור. דרי דור, דרי דורי, דרי דורי. שנגן נצלה. דרי דורי. אמן, אמן. גיא בבא, גיא, לילה טוב בבא. גיא בבא, לילה טוב, לילה טוב. טוב. שבוע טוב. ביי ביי. ביי ביי, בבא, ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי, נאורי.